לא? אוקיי. תוך מעל 3. על 3 רשאים לחתוך. דקת חסידות גדולה אחרי אמרה גובה 3. ממליץ לחתוך מושג נעים, לא חסידות. שים לב עוד אחת? אוקיי. נשמענו מסיפורים? במנוע. מנוע שמאל טבח. מנוע שמאל טבח. לפנות את המסלול. מנוע שמאל בסדר, טבח. 100%, קיביתי אותו. אוקיי. יש בשני המנועים, אנחנו הולכים על נחיתה מיידית, להזיק צוותים, אנחנו מקווים אחרי נחיתה. אין לנו גלגלים. גלגלים. כולם בשקט. 3 גלגלים יש. 100%. אנחנו ב-200 קשר. 100%. נפתח מזה. עסקה בשני שליש. תוך מעל 3. על 3 רשאים לחתוך. דקת חסידות גדולה אחרי אמרה גובה 3. ממליץ לחתוך מוקדם את הקשת. מושג נעים, לא חסידות. עוד קיבלת איך הוא קשר ראית. יש כאן, יש לך אש מהמנוע. יש לך אש מהמנוע. אחד, שים לב, יש לך אש במנוע. יש לך אש מהמנוע. מסלול, תפנה את המסלול. מהר. אנחנו לפנות את המסלול. נראה שנפל משהו גם מהמטוס. נפלו לך כל מיני דברים, אתה בוער. להזיק צוותים, אנחנו מקווים אחרי נחיתה. צוותים, אנחנו מפנים לכם את המסלולים. פינינו, שקט. כולם בשקט. שקט על הערוץ. עסקה בשני שליש. עוד 2 שליש. ו' מטה. תפסת. המטוס בוער, אז תחלצו. נכנסו מהר. חווה מנועים. המסלול. חווה מנועים.